התעוררתי בפנטזיה שאני לא יודעת איפה אני. אולי אני קצת לא יודעת, אבל משהו לא קורה בפנים. בפנים, בפנים, בפנים. אולי משהו לא קורה בפנים, אבל אני יודעת שלא אוהבים אותה. את הכל אחד של הבנים, הם מחזיקים אותה בכל מה שאומרים. כל מה שאומרים לה, את יפה, את מוצקת, את ככה, ושירים אותה, ושלעשים אותה, אבל כל הם שונאים אותה, הם לא אוהבים אותה, היא לא יודעת את זה, ושמשקרים לה, היא לא יודעת את זה. חיים שלי, את אבא שלי, אם תביני את זה, ידעו שמשקרים לך, כל אהבה שלי אלייך, וכל אהבה שלי אליך. אני לא יודעת באיזה חברה לבחור, אותה או היא, זה כבר קשה מאוד, זה קשה מאוד. היום הטלפונים מתערבים, אני לא יכולה, היא שאלת אותי, אני לא רוצה, אני אומרת שאני לא בקטע, ואני לא עכשיו רוצה. והיא אומרת לי, ממי, למה לא? תתחילי איתי. אני אומרת לה, לא, אני לא בקטע. היא אומרת לי, ממי, כבר תתחילי איתי. ממי, מה קורה? תתחילי איתי. כל הזמן אומרת לי, ממי, מה קורה? ממי. זה כמו שגע לי את המוח, אבל זה כל יום שמה. כל יום שמה היא עושה, כל יום שנשמה. אולי יום שנשמה טהורה, אז תבין את כל הגוף שלו. אני סך הכל רוצה חברתן, לא רוצה לחיות יותר, רק רוצה להרצות. רק רוצה חברתן, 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 שיראה אותי ולא יגיד לי שאני מחומרת, האחד שמתח לי את כל המגרת. אולי אני קצת יותר, אבל לא משותקת, רוצה את חברתן.